היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום אני עושה איזשהו מעקב על בעצם הסרטון הקודם שלי. אז בסרטון הקודם הראיתי לכן את כל הדברים שנכנסו לחיים שלי בערך מינואר, הרגע שסיימתי את השנה ללא קניות, עד תחילת אפריל פחות או יותר, ואני גם אראה לכן מה קיבלתי בהזמנה האחרונה הזאת, שלא הגיע בזמן עד הצילום של הסרטון ההוא. אז אני בעצם אגיד לכן מה אני חושבת על המוצרים, ספציפית קיבלתי בקשות לעשות סקירה על הפלטה הזאת של מילאני, אז השבוע אני כזה ניסיתי אותה קצת, אז אני אספר לכם עליה, ובנוסף יש הגרלה, אז אם אני אתכן לשמוע מה הפרטים של ההגרלה, ומה אני חושבת על כל הדברים שהראיתי לכם בסרטון הקודם, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז נתחיל מהפלטה, אוקיי? זה בעצם מה שיש על העיניים שלי כרגע, זו פלטה מאוד ניטרלית, זה נראה כאילו לא נגעתי בה, אבל אם אני כנה, אני מאוד מאוד עדינה בשימוש שלי בצליות, רוב הפלטות שלי נראות כאילו לא באמת נגעתי בהן, אז ניסיתי את כל הגוונים פה, זה מה שכאמור על העיניים שלי עכשיו, חוץ מהליינר האדום, שזה בעצם הליינר הזה של סובה ביוטי. קודם כל, אני מאוד נהנית להשתמש במראה, המראה הזאת היא סופר שמישה וכיפית וגדולה, וכאילו יחסית לכמה שהפלטה עצמה היא קטנה, סליחה שאני כל הזמן מסנברת אתכן, ויחסית לכמה שהפלטה קטנה, המראה היא ממש כל הגודל הזה, אז המראה גדולה. שזה נחמד. אני גיליתי שמאוד מאוד קל לטשטש את הצליות האלה, ומאוד קל גם לבנות אותן אחת על השנייה. בדרך כלל בפלטות זולות, בפלטות דרגסטור, או בכללי צליות פורמולה זולה, או שהן לא נתפסות טוב על האור, וצריך כזה ממש פריימר דביק כדי שבכלל נראה משהו, או שברגע שמטשטשים אותן אחת על השנייה, אז הן כאילו נעלמות. הן פשוט מעיפות אחת השנייה. ומה ששמתי לב זה שזה לא קורה פה. זאת אומרת, עדיין הן מאוד כזה מטשטשות בצורה מאוד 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 טובה. אבל אפשר לשים צבע ואז עוד צבע ולבנות, וכל גוון גם אפשר להוסיף ממנו ולבנות את הפיגמנט, וזה באמת ייבנה. כלומר, זה לא כזה מה ששמים בהתחלה, זה מה שיש, אלא אפשר לבנות, אפשר כאילו ממש להגיע למעבר צבעים מאוד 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 חלק עם הפלטה הזאת. כאילו נקודת התורפה של הפורמולה הזאת, זה השימרים, זה מצחיק. כאילו בדרך כלל בפלטות דרגסטור, או שהמטים הם פח, אבל השימרים מעולים, או שהמטים הם מעולים, אבל השימרים הם פח. אז פה, כאילו, אני לא יכולה להגיד שהשימרים הם פח, השתמשתי בגוון הכי בהיר, השימר הכי בהיר, על כל האף-אף, ורציתי שזה יהיה מין כזה שטיפה כזאת של גוון סטני ומבריק, והאמת שמה שקיבלתי זה גוון די מנצנץ, כאילו עם נצנצים, הוא לא מאוד חלק, זה מה שבאתי להגיד. הגוון הזה הוא לא מאוד חלק, בניגוד לשימרים האחרים שהם הרבה יותר חלקים, זה קצת יותר כזה צ'אנקי מנצנץ, והנצנות שלו הוא יותר זהוב, כאילו יותר חם. אז אני כאילו כן קצת יותר ציפיתי שהגוון הזה יהיה יותר שמפניה, שהוא כאילו יהיה קצת יותר קר וילך קצת יותר טוב עם הגוונים הקרים האלה. לא יודעת, כאילו לא הכי אהבתי על הגוון הזה. שני אלה שפה הם מאוד דומים, וזה גם קצת הצרה עם המטים. שני אלה מאוד דומים, זה קצת יותר קר, זה קצת יותר חם, אבל אני כן חושבת שבמקום נגיד 12 צליות, היה אפשר לעשות פה 10, אבל או כאילו לחילופין פשוט לשים קצת יותר, מגוון קצת יותר רחב של צליות, של גוונים, אבל אני כן נהנית מהמגוון, כאילו מהדקויות שיש פה, אז אני לא באמת מתלוננת. אם את יותר שזופה ממני, שזה כאילו כל העולם, אבל אם את יותר ורודה ממני, יותר שזופה ממני, יותר כהה, כאילו אם את יש לך אור מאוד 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 כהה, אני עדיין חושבת שהפלטה הזאת תהיה שמישה. קיצר זה אחלה פלטה, חבל שהפסיקו לייצר אותה, אבל עדיין יש אותה באמזון, אז ברגע שאמזון יחזירו את השליחות הבינלאומית, אני ממש ממיצה עליה, היא גם מאוד זולה, הלתה לי זה $8, אז בשביל המחיר במיוחד, אני סופר מרוצה ממנה, ואני מרגישה שכאילו היא תהיה בשימוש יחסית תחוף אצלי, כי היא פשוט קלה לעבודה, קלה לטשטוש, ואם בא לי כזה איזושהי זריקה של צבע, אז דווקא זה שהיא מאוד מאוד ניטרלית, זה כאילו, זה לטובתי. כאילו אני פשוט יכולה לשים אותה עם כל מראה שפתיים, עם כל ליינר, עם כל גליטר, כאילו עם כל מה שאני רוצה לעשות, זה יכול להיות בסיס טוב להרבה לוקים. אז זו המחשבה שלי. קיוויתי שזה יהיה יותר דרמטי. זו המחשבה שלי. לא, זה פשוט לא קליק מספק. קיצר, זה מה שאני חושבת על הפלטה הזאת. הגלוסים של קולורפופ לא הולכים להישאר איתי, אני החלטתי באותו סרטון פחות או יותר, וגם ברגע זה אני מחליטה, אני הולכת לוותר עליהם, אני לא יודעת מה אני אעשה איתם, אני כנראה אזרוק אותם. הם פשוט לא שמישים בעיניי, הם פשוט דביקים,
אין לי שום סיבה להשאיר באוסף האיפור שלי דברים שאני כאילו לא בא לי להשתמש בהם. סבבה, יש דברים שעובדים יותר טוב, פחות טוב, יש גוונים מסוימים שהם מאוד מאוד מיוחדים וצריך קצת לעבוד איתם, אבל ברגע שמצליחים לגרום להם לראות איך שאתם רוצים, אז כאילו הם וואו, וזה לפעם ב' כזה, יש לי כל מיני גוונים משוגעים של דברים, שזה גם לפעם ב', ואני סבבה עם זה שיש לי אותם. אבל מוצר כמו גלוס, כאילו מוצר בסיסי, שפשוט לא בא לי עליו, בגלל הפורמולה, אין סיבה שיהיה לי אותו, אוקיי? זה ששילמתי להם כסף לא אומר שאני עכשיו חייבת להם את השימוש הזה, שאני חייבת לעצמי את השימוש במשהו שאני לא רוצה להשתמש בו, אוקיי? ובסופו של דבר, יש מלא מוצרים של קולופופ שאני אוהבת, זה פשוט לא אחד מהם. אז אני מוותרת על המוצרים האלה בלב שלם, שיהיה להם שלום ולא להתראות. לגבי קיקו, אז גם שם אין לי הרבה דברים חדשים להגיד. ההיילייטר זה משהו שאני משתמשת בו, כאילו נון-סטופ. אני בטוחה שעכשיו בקיץ אני אשתמש בו עוד יותר נון-סטופ, אם זה אפשרי. כמובן, אם נזכה לצאת מהבית מתישהו. אז זה לגבי קיקו, האודמים מעולים, אבל זה הכל פורמולות שהכרתי כבר, כאילו, זה הכל דברים שאני כבר כזה מכירה ומבינה, וכאילו באמת זה הייתה, אלה היו קניות מושכלות של דברים שהרגשתי חוסר בהם, וכל הגוונים החדשים של האודמים וזה, אני מרגישה שהם צריכים להחליף דברים ישנים שפשוט נמצאים אצלי ואני לא כזה עושה בהם שימוש. אז אני חושבת שאני אעשה איזשהו סרטון, בטח בערוץ השני, באנגלית, אני אעשה איזשהו סרטון דקלטר, פשוט על כל מיני כפילויות ודברים שאני כבר לא כזה אוהבת את הפורמולה שלהם, או כל מיני דברים כאלה. אני ממליצה בגדול להירשם לערוץ השני, אני כנראה אתחזק אותו הרבה יותר ממה שאני מתחזקת את הערוץ הזה, אבל אתם ביקשתן שאני אמשיך לעלות בסרטונים, וביקשתן איזשהו ריוויו על הפלטה ודברים כאלה, אז כאילו אני הולכת, אני זורמת. בכל אופן, זה לגבי קיקו. הג'ל הגבות, אני מאוהבת פה, הוא הג'ם שלי, אוקיי? אני כאילו, עזבו את זה שהפוני שלי עוד שנייה נכנס לי לעיניים, אבל כאילו אני מצליחה להגיע לגבות הפלאפיות אינסטגרם שבחיים לא היו לי, שלא ידעתי שיש לי, שלא ידעתי שהן יכולות להיות לי, אוקיי? זה כאילו מוצר שלדעתי יש בטח להרבה חברות, פשוט של קיקו עולה 40 שקל, הוא סופר עמיד, אני מאוד ממליצה, הוא פשוט זול, כאילו התעניינתי בג'ל הגבות, ראיתי בעיל מקיאז' באיזה 120 שקל, ראיתי כאילו כל מיני, והלכתי אל של קיקו, כי הגוון טוב לי, זה גוון מעולה אם יש לכם שיער מאוד מאוד כהה, כי זה לא חום מאוד חם, כאילו זה לא נראה לי אדום או כתום או משהו כזה, זה כאילו פשוט באמת בגוון של שיער כהה. אז כאילו הגוון מאוד מאוד טוב, אבל חוץ מהגוון הוא גם באמת פורמולה טובה ומחיר מאוד נוח. כאילו זה משהו שאני אוהבת בקיקו, זה באמת איפור מאוד טוב, ובמחיר שבעיניי שווה לנסות. כאילו רציתי כבר לנסות משהו, מוצר חדש, אז אני שמחה שהלכתי על קיקו גם בגלל המחיר וגם בגלל התוצאה. זה היה הרבה הרבה מילים שכאילו פשוט יכולתי לסכם אותם בערך 3. מוצר טוב, זול. חוץ מזה, היה את ההזמנה מפנטי, אז כמובן הגלוסים מאוהבת, תודה. כאילו בובה של פורמולה, ריח, טעם, עמידות, לא יודעת, כאילו זה גלוסים, כאילו זה פורמולה שאני הכרתי כבר, ועכשיו יש לי עוד גוון אחד ורדרד קטנטן חמוד, וחוץ ממנו יש את ההיילייטר, שלא ניסיתי שוב מה זה הפעם הראשונה שהותירה בי איזשהו סוג של טראומה. יש לי הרגשה שכאילו בקיץ, שוב, אם אני אצא מהבית, יש לי הרגשה שבקיץ אני כאילו יותר אוהב את הקטע המנצנץ הזה, כי זה כאילו חמוד, פשוט זה לא הילייט שהוא עומד בפני עצמו, זה יותר כמו מין תוספת להילייט, סבבה? זה כאילו פשוט מין נצנצים כזה, הם לא מאוד גדולים או משהו, הם פשוט די קטנטנים, כסופים, בלי שום בסיס, וזה כאילו חמוד כזה, זה פשוט לא סוג ההיילייט שאני אוהבת. אני אוהבת הילייט שהוא כמו מה שיש עליי עכשיו, שזה אגב המרי לומנייזר, OG, הילייט ממש ישן וטוב של דה ברם, אני מאוד ממליצה עליו תמיד. אז עכשיו יש עליי את המרי לומנייזר, שזה פשוט מין משהו ברק חלק כזה, וזה מה שאני אוהבת, ואני ידעתי שהפנטי זה נצנצים. אני ידעתי את זה, ועדיין לא הייתי מוכנה לזה שזה רק נצנצים. אז כאילו זה עליי, סבבה, אבל יש לי הרגשה שכאילו זה יהיה פשוט משהו נורא נורא חמוד כזה, מין לשים בצורה כלילה, לא יודעת, כזה שהשמש תקלול, אני לא יודעת, אולי כן, אולי לא, אולי אני בחיים לא אשתמש בזה שוב, אבל מה שכן, אני קניתי את המיני, שזו הייתה החלטה טובה, ואני מחכה עכשיו להזמנה של הסמקים בקרם החדשים של פנטי, וגם ברונזר בקרם, אז אני אתכן אתכן לגבי זה, כנראה בערוץ השני, אם זה אי פעם יגיע. זהו, תכלס לא זוכרת אם היה ממש עוד משהו, חוץ מהכמה הזמנות האלה.
נראה לי שזהו פחות או יותר. אז אני אראה לכם מה קיבלתי בנוסף בהזמנה החדשה. אז בעצם הייתה הזמנה מביוטי ביי שעשיתי ממש בתחילת ההסגר כזה, ולקח לה זמן להגיע, כאילו לקח לה יחסית דווקא מעט זמן להגיע, אבל אז כשהגיע יש לי box to go של הדואר, כי אני לא רוצה לגשת לאנשים ולדבר איתם, אני רוצה כאילו פשוט לקחת את הקופסה, ויש אחד, יש סניף של ה-box to go, כאילו בצד השני של הכביש, סבבה, אני יוצאת, אני חוצה את הכביש, אני פותחת לוקר ואני חוזרת. ועד עכשיו זה עבד בצורה מדהימה, עד עכשיו, עד ההזמנה הזאת מביוטי ביי, שזה פשוט הגיע, ראיתי באתר של הדואר שזה הגיע, ב-1 באפריל, אוקיי? ורק 3 שבועות אחרי שזה הגיע כבר ללוקר, קיבלתי ב-SMS את הקודים לשחרר את זה. כאילו זה פשוט שכב שם. וזה פאקינג מפחיד, כי יש לך כזה 48 שעות לשחרר את זה, אז אני אמרתי לעצמי, וואי, פאק, כאילו מה, הם הולכים עכשיו כזה לקחת לי את זה, אבל אפילו לא קיבלתי את הקודים. התקשרתי לשירות לקוחות, התכתבתי בצ'אט עם נציג, כל אחד הפנה אותי, זה הפנה אותי למוקד שליחים. כאילו זה היה ממש סיפור, אוקיי? זה היה ממש התעסקות. אני לא רוצה אני עשיתי את ה-box to go כדי לא להתעסק, כדי לא לדבר עם אנשים. קיצר, זה היה ממש מבאס. לפני זה עבד מעולה. הזמנתי את הפנטי גם לשם, אז אני מקווה שזה יהיה בסדר. כי זה מוזר, זה כאילו מין מערכת ממוחשבת, כאילו רק תשלחו לי את הקודם, כבר הבאתם את זה לשם. הבן אדם שיצא מהבית וסיכן את עצמו, חשף את עצמו לקורונה, הוא כבר סיים את העבודה שלו. אז עכשיו תנו לי, כאילו פשוט לקחת את זה. שנייה, אוקיי? לא יודעת. בכל אופן, קיבלתי הזמנה מביוטי ביי, הזמנה סופר צנועה. תכלס כל ההזמנה הזאת הייתה בשביל הדבר הזה. זה בעצם צללית נוזלית של לינדה הולברג. לינדה הולברג זאת מאפרת הכי מוכשרת, מושלמת, מהממת בעולם. כאילו כל איפור שראיתם בפינטרסט זה כנראה לינדה הולברג. והיא פשוט כזאת צנועה ומתוקה ומוכשרת, ואני מאוד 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 מתחברת לסגנון האיפור שלה ולטעם שלה ולכל כל האסתטיקה שלה. אז גם פה האריזה מאוד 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 יפה, מנצנצת, כתוב Like a million shooting stars, an endless rain of gold. We've traveled at the speed of light to collect this intergalactic elixir only for you. מקסים, לא? כאילו פואטי. קוראים לזה Interstellar Multi-Use Eyeshadows for Eyes, Face and Lips. זו בעצם צללית נוזלית. זהובה. עושה לכם סוואץ'. אני לא יודעת כמה רואים, אבל כאילו אפשר ממש להשתמש בזה גם על הפנים וזה, למרות שזה כן מכיל נצנצים, אז זה כאילו קצת יותר יהיה אפקט הפנטי, שאם אתן שמות את זה על הפנים, של כאילו ממש נצנוץ כזה בולט, כשרואים נצנץ בודד ולא משהו חלק כמו מה שאני מעדיפה, אבל קיצר אפשר לשים על השפתיים, אפשר לשים על העיניים, אפשר להשתמש בזה כליינר ואפשר לטשטש את זה. אז כאילו ככה זה נראה כאילו יחסית סוואץ' כבד שאפשר לשים על העין, וזה זה מוצר שהוא מתקבע. אז שמים על העיניים, מחכים שיתייבש ואז זה לא זז, וזו המטרה של זה. אני עוד לא בחנתי את זה על העיניים שלי, אם אני כנה לחלוטין. זה כזה מין מרגיש מאוד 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 חלק. הנה, אני מטשטשת את זה קצת. זה מרגיש מאוד חלק וכזה כמעט סיליקוני, אבל ברגע שזה מתייבש זה באמת לא זז. אני כאילו עשיתי את הסוואץ' הזה, סוואץ' כבד כמה פעמים, וכל פעם השארתי את זה פשוט על היד כדי לראות אם זה עובר, אם זה זה. תקשיבו, זה נשאר. אני כאילו נרדמתי עם זה וקמתי בבוקר וזה עדיין היה על היד שלי. וזה יד, זה לא העין. אז אמנם גב היד הוא יותר חלק מהעיניים או משהו כזה, אבל כאילו אני שוטפת ידיים, אני מכינה אוכל, אני מתקלחת, אני עושה דברים, וזה פשוט נשאר. אם לא מנסים באמת אקטיבית להסיר את זה. אז מבחינה, עכשיו כולי מנצנצת, כן? מבחינת עמידות, זה נראה כמו מוצר שהוא יתאים לאפפיים השומניים שלי. אני לא יודעת, עוד לא ניסיתי על העיניים. אבל זו הסיבה שעשיתי את כל ההזמנה הזאת. זה מוצר די יקר, כל המוצרים שלה הם די יקרים. אבל זה לא כמו מותגים שיש להם יצור המוני כזה מטורף. היא כל מוצר, היא משקיעה בו מקסימום מחשבה וזה סופר ניכר. תכלס, הייתי רוצה עוד המון מוצרים שלה, אבל כאמור זה קצת יקר, אז כאילו זה המוצר הראשון שבאמת כאילו גרם לי ללכת ולהוציא הזמנה. זה המוצר הראשון שהיא הוציאה, שאמרתי כזה, וואי, פאק, אוקיי, זה הדבר הראשון שאני אנסה מהמותג הזה, ואני לא מאוכזבת. היד שלי לא מאוכזבת בינתיים. אז הדבר השני שקניתי, סליחה, זה מפוצץ בטביעות אצבע, זו הפלטה הזאת. יש לה קופסה אחרת, אבל זה ככה הפלטה עצמה נראית. זו הפלטה של Makeup Revolution עם רוקסי, שזה יוטיוברית בריטית שלא באמת הכרתי, אבל הסתכלתי על איזה סרטון שלה אחרי שקניתי את זה. וואי, פאק, מאוד קשה לפתוח את זה. ציפורניים, אל תמותו. ככה, זה נראה מבפנים. זה כאילו היא הוציאה שתי פלטות. עכשיו, תקשיבו, Makeup Revolution, יש לי
כאילו, סכסוך איתם. אני לא אוהבת כשמותגים מוציאים דיופים אחד לאחד של מוצרים אחרים. אני לא אוהבת את זה. מהסיבה הפשוטה שמאוד פשוט ליצור מוצר דומה, בלי להעמיד פנים שזה אותו דבר. כאילו, זה גם גנבה כזה של קניין רוחני, שוואלה, הם לא עושים שום דבר לא חוקי עם זה, אבל בעיניי זה כאילו שיידי לכל הפחות. וגם זה מיותר. תקחו השראה מהדבר הזה. סבבה, אתם לא רוצים להשקיע בפיתוח. תקחו השראה מהדבר הזה, ותעצרו משהו אחר. תעבדו, תקחו את הכסף הזה שלא הוצאתם על הפיתוח, ותפתחו פורמולה טובה יותר. כאילו, נגיד, Wet n Wild, אז הם גם עושים כזה דיופים. עזבו את זה של Wet n Wild, הם כבר לא נטולי אכזריות. אני נותנת אותם כדוגמה, אבל הם מוכרים בסין. Wet n Wild לוקחים דבר, והם כאילו מייצרים את זה בפורמט שלהם. כאילו, אותו סיפור, אותו color story, אותו כאילו גוונים מאוד מאוד קרובים, והם כאילו לוקחים את זה לליין שלהם. סבבה. Makeup Revolution לפעמים הם עושים ממש חיקויים, כאילו חיקוי, אחד לאחד, וזה מחרפן אותי, כאילו מיותר, מפגר, אבל כל הקולאבים שהם עושים עם יוטיוברים, הם עשו אחד עם סופי, סוף דאז ניילס, גם כמובן יוטיוברים בריטים, זו חברה בריטית, כל הקולאבים קיבלו תשבוכות מטורפות, גם על הפורמולה וגם על הצבעוניות, ובאמת סופר התחברתי לצבעוניות הזאת, וזה לא, זה לא לאאוט שראיתי במקום אחר, זה לא גוונים שראיתי במקום אחר, כאילו ברור שיש מלא פלטות עם שורה צבעונית, שורה נטרה, כאילו ברור שזה קיים, אבל זה משהו שגורם לי לרצות כזה לתת את הכסף שלי לחברה, שהמוצר מדבר אליי, זה לא קניין רוחני של אף אחד אחר, המחיר מתאים לי וכן הלאה. תקשיבו, יש פה גם, מדברים על מראות ענקיות, תראו את הדבר הזה, כל הדבר הזה מראה, כאילו מראה מטורפת, אוקיי? אני יכולה להתלבש מולה. ויש פה מגוון ממש ממש יפה, כל השורה העליונה זה מתאים, מלבן עד כחול, סוג של ריינבואו כזה, אבל קצת פסטלי, לא יודעת, ממש חמוד. השורת ביניים יש בעצם צמדים, יש מין כזה כתום מטלי וכתום, ורוד מטלי וורוד, ירוק מטלי וטוב, חום כהה, לא משנה, אבל קיצר זה ממש יפה, שורה התחתונה קצת, לא יודעת, כאילו קצת צבעים יותר עשירים, אני לא יודעת איך לתאר, אבל אני חושבת גם שכל טור בעצם אמור לעבוד טוב ביחד גם בפני עצמו, אז פה באמת יש את השני ירוקים והכחול, קיצר, אני מאוד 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 מתחברת לפלטה הזאת, עכשיו עשיתי סוואצ'ים, נראה לי שאני פשוט אשים אותם פה כזה. אז אני יכולה להגיד לכם מה הרושם הראשוני שלי, לפחות כאילו רק מהסוואצ'ים. עכשיו תקשיבו, אי אפשר לדעת איך מוצר יתפקד על העין רק מהסוואצ'ים. יש מוצרים שהסוואצ'ים שלהם הם מעולים, אבל נורא קשה לטשטש אותם, או שהם לא נדבקים טוב לעין. יש כאילו מלא וריאציות של הדבר הזה, אז אני כאילו, קחו את מה שאני אומרת בערבון מוגבל. אני עכשיו הולכת כאמור לצלם לוק עם הפלטה הזאת, אז אם אתן רוצות, תרשמו לערוץ שלי באנגלית ותוכלו להתעדכן שם. קיצר, הגוון הזה הוא יוצא דופן. הגוון הזה הוא מטלי, חלק, פיגמנטי, עשיר, וואו. גם הכסוף היה ממש וואו. שני אלה הם כאילו יוצאי דופן. המטלים האחרים הם רק בסדר. אני לא יודעת עדיין איך הם על העין. ומבחינת המטים יש גם איזשהו מגוון. דווקא מה שהכי הרשים אותי זה הכחול הזה. ודווקא הדמדם הזה לא נראה כאילו יש לו מלא פיגמנט, אבל אולי אפשר לבנות אותו, אני לא יודעת. בשורה העליונה הכחול מאוד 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 הרשים אותי. הסגול הזה נראה כמו פח אשפה, הוא כאילו הייתי צריכה לבנות ולבנות ולבנות אותו, ועדיין הוא לא מאוד הופיע על היד שלי. הלבן הוא נראה מאוד מאוד גירי כזה, אבל מאוד קשה לעשות לבן טוב, לדעתי לא היו צריכים לנסות בכלל, אבל זה נחמד שיש לבן, במיוחד כשיש פה הרבה גוונים כזה מאוד בהירים, לא יודעת, זה שימושי. זו הפלטה ואני מאוד מרוצה ממנה, הלוואי שהיא תגיע לארץ לסופר פארם. לא זכיתי לראות בחיי סטנד של מייקאפ רבולושן בארץ, אז אני לא יודעת אם יש את הפלטה הזאת, אבל יש לי הרגישה שכאילו הם לא הביאו קולאבים של יוטיובריות מחול לארץ, כי כאילו המוצרים האלה מאוד מסתמכים על היכרות ואהבה ליוטיוברית, כאילו זה מה שגורם לאנשים לקנות את זה, כאילו הרצון לתמוך, וכאילו זה שהן אוהבות את הטעם של היוטיוברית הזאת ודברים כאלה, אז כאילו קיצר, לא נראה לי שהם הביאו את זה, אבל יש את זה בביוטי ביי, זה כאילו זה פלטה של איזה 50 שקל, משהו כזה. קיצר, אני ממש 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 רוצה עכשיו לשחק איתה. זהו, אז זו הסקירה שלי על המוצרים, וקצת איזשהו מעבר על מה שקניתי לאחרונה, אני מקווה שלא שכחתי כלום, כנראה ששכחתי, אבל לא אכפת לי באמת. זהו, אז עכשיו בואו נגיע להגרלה. אני הולכת להגריל שובר מתנה של 200 שקלים לקיקו, קיקו האהובים עליי, יש לי פה את הסרטון הקודם שלי, שמכיל את כל הדברים החדשים שלי שקניתי מקיקו, יש לי עוד סרטון על המלצות של קיקו, קיצר, קיקו, חולה על קיקו.
אז אני ממליצה על הג'ל הגבות, על מוצרי שפתיים, על כל המוצרים האפויים שלהם, על ההיילייטר האהוב עליי בעולם כולו, הוא של קיקו, אוקיי? זה בעצם ההיילייטר הבודד הרגיל שלהם, אני אוציא לכם אותו. תראו, רואות פה באמצע מה קורה, זה בגלל שאני משתמשת בו כל כך הרבה, אני חולה עליו, אוקיי? קיצר, יש לקיקו מוצרים מדהימים, ואני חושבת שב-200 שקלים אפשר לקנות מגוון לא רע של 3-4-5 מוצרים, תלוי במבצעים שיש להם והכל, הם עושים עכשיו משלוחים עד הבית. אז בעצם כדי להיכנס להגרלה, יש 4 שלבים שאתן צריכות לעשות. 1, להירשם לערוץ פה, אם אתן עדיין לא רשומות, להיות רשומות כאן. 2, להירשם לערוץ שלי באנגלית, אני אשאיר אותו בתיבת המידע. 3, לכתוב תגובה על אחד מהסרטונים שלי, יש לי שם איזה 2 או 3 סרטונים בשלב הזה, בערוץ שלי באנגלית, אוקיי? לכתוב שם תגובה, אתן יכולות לכתוב גם בעברית, זה בסדר גמור. ודבר אחרון, לכתוב פה בסרטון הזה שאתן רואות עכשיו, תגובה, שעשיתן את כל השלבים, ובאיזה סרטון כתבתן את התגובה. פשוט כדי שאני אוכל לעקוב, וברגע שאני אבחר זוכה, אני אוכל לראות שהיא באמת עשתה את כל השלבים האלה. אוקיי? אז כאילו כל הפרטים יהיו בתיבת המידע של הסרטון הזה, עליך להירשם ולהיכנס וזה. אני אבחר זוכה ב-15 במאי, אז יש לכם בערך שבועיים לדבר הזה, בתקווה שעד אז יהיו לי הרבה יותר שמועות והרבה יותר סרטונים וזה. אני מנסה מאוד מאוד להשקיע בערוץ ההוא וגם בערוץ הזה. אז זהו, אז אם אתן נהניתם מהסרטון הזה, בבקשה תעשו לו לייק, ואם יש לכם בקשות לעוד סרטונים פה בערוץ בעברית, אז תגידו לי, אם יש לכם בקשות לסרטונים באנגלית, אז תגידו לי גם את זה, ותגידו לי מה אתן חשבתן על המוצרים החדשים שאתן קיבלתן, אם אתן בכלל קונות איפור עכשיו, תגידו לי מה שלומכן, לא יודעת, בואו נקשקש, אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא. ביי.